פרשת השבוע, פרשת פקודי, שנת תשע"ט. אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש שמות, החומש השני, חומש הגלות והגאולה. פרשת השבוע פותחת בפסוק: אלה פקודי המשכן, משכן העדות. הרמב"ן בפרשת ויקל שואל הרמב"ן, למה התורה יש לה חמש פרשות שעוסקות בענייני המשכן? תרומה, תצווה, ויקל, פקודי. למה התורה חוזרת פעם נוספת, פרשת ויקל, פקודי, על ענייני המשכן? התורה כותבת פרשת תרומה לעשות משכן, פרשת תצווה לעשות בגדים. התורה הייתה יכולה לסכם את זה בפסוק אחד: ויעש משה כאשר דיבר אליו השם, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה, חזק חזק ונתחזק. ונגמר הפרשה. למה התורה צריכה להקדיש עוד שני פרשיות, למעלה מ-200 עמודים, 200 פסוקים, לעסוק בענייני המשכן פעם נוספת? זו השאלה ששואל הרמב"ן. אומר הרמב"ן בסוף הדברים שלו: הנה, החזיר בתורה מלאכת המשכן חמש פעמים. לדעת המספר הזה חמש פעמים, הכוונה תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי. כותב הרמב"ן בסוף הדברים שלו: ועל הכלל כל זה דרך חיבה ודרך מעלה לומר כי חפץ השם במלאכה ומזכיר אותה בתורתו פעמים רבות להרבות שכר לעוסקים בה, כעניין מה שאמרו במדרש: יפה שיחתם של עבדי אבות לפני הקדוש ברוך הוא מתורתם של בנים. ידוע מה שחז"ל מדברים על זה שהפסוקים בבראשית מספרים מה אמר אליעזר, ועוד פעם מספרים. למה צריך להאריך כל כך בזה? אומרים חז"ל: יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים, שהרי פרשתו של אליעזר שניים ושלושה דפים הם. הפרשה הזאת, שניים ושלושה דפים תופס את הפרשה הזאת. בוודאי זה בא לומר משהו, והיסוד הוא שיפה שיחתם של עבדי אבות מתורתם של בנים. אומר הרמב"ן, אם אתה רואה שהתורה חוזרת על זה חמש פעמים, זה מראה לך עד כמה הפרשיות האלה חביבות לפני הקדוש ברוך הוא. פרשת עשיית המשכן, כמה זה חביב לפני הבורא. את אותו יסוד, את אותו רעיון, אנחנו מכירים כולם גם מרש"י בתחילת החומש. רש"י בתחילת חומש שמות אומר רש"י: בשביל מה אתה חוזר ומונה אותם? אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה. כל זה כתוב בסוף פרשת ויגש. אז בשביל מה אתה חוזר על זה עוד פעם, אם זה כתוב בפרשת ויגש? אומר רש"י: אף על פי שמנעם בחייהם בשמותם, חזר ומנעם במיתתם, להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים. אז אותו דבר כותב רש"י גם שם בפרשת שמויס. אותו דבר תמצאו ברש"י פרשת בעל לא יזכור, גם שם יש המספר חמש. אומר רש"י בפרשת בעל לא יזכור פרק ח' פסוק י"ט, חוזרת התורה חמש פעמים על המילה בני ישראל באותו פסוק. אני חושב זה הפסוק הכי ארוך בתורה. ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד, ולכפר על בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. חמש פעמים התורה חוזרת באותו פסוק על בני ישראל. חמסה. מה העניין בחמש האלה? להודיע חיבתן, אומר רש"י. להראות חיבה, שאתה חוזר על דבר כמה וכמה פעמים, זה מראה על החיבה. הדבר ראשון, אומר הרמב"ן, אם התורה מקדישה חמש פרשיות לנושא המשכן, מראה לך עד כמה הדבר הזה חשוב, שהתורה מקדישה לזה חמש פרשיות. לפני שנתחיל להרחיב קצת בדברים בסייעתא דשמיא, ראיתי רעיון מאוד יפה בספר שנקרא זבח תודה. בספר זבח תודה הוא מדבר שבשני הפרשיות האלה, פרשת ויקל פקודי, התפילות של עם ישראל מקובלות יותר במרום. כשאנחנו מתפללים בשבועות האלה, אין לנו כבר הרבה, בסך הכל יש לנו רק את יום שישי ושבת קודש כבר. נותרו לנו רק עוד יומיים, אבל הוא אומר שהתפילות בשבועות האלה מקובלות מאוד. הוא אומר למה? הוא אומר רעיון חמוד. אומר שלמה המלך בספר משלי פרק כ"ח פסוק ט':
מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אחד שמסיר את האוזניים שלו משמוע התורה, אומר שלמה המלך, גם התפילה שלו לא מתקבלת, היא תועבה. כל מי שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, לא הבנתי, אתה לא רוצה ללמוד, אז התפילה שלך לא שווה, מה קרה? אתה לא לומד, אבל אתה מתפלל, הוא לבית מתפלל כל האדם כל היום כולו, אז הוא לא רוצה לשמוע תורה, לכן תפילתו תועבה. אומר הגאון מווילנה פירוש מאוד יפה, אומר הגאון מווילנה על מה מדובר, מדובר על אחד שבא לשמוע דרשה מרב, ואחרי יש לך רבע שעה שהרב מדבר, אומר, הוא אמר את זה לפני שבועיים, עוד פעם הוא חוזר על זה, אז הוא יוצא החוצה. אומר, שמעתי את זה כבר, מה אתה, אולי יש איזה חידוש שלא שמעת, מה אתה יוצא החוצה? אולי יש איזה תוספת, הוא יוצא החוצה. או מישהו יוצא אינסו בית הכנסת, הוא אומר לנו, תגיד משהו, הוא אומר לו איזה חידוש על הפרשה, אומר, שנה שעברה אמרת אותו דבר. אתם מכירים את זה? יש אנשים. אומר לנו שלמה המלך, המסיר הזו משמוע התורה, אם אתה אחד רוצה להגיד לך פירוש, אתה לא רוצה לשמוע, גם התפילה שלך תועבה. למה? אתה בא בתפילת ערבית, אומר, ריבונו של עולם רפאנו, אומר, כבר שמעתי אותך. אז מה אתה חוזר עוד פעם? אמרת לי במנחה, מה באת עוד פעם? אומר שלמה המלך, המסיר אוזנו משמוע התורה, אתה אומר, שמעת אותי, גם תפילתו תועבה. אני אומר, אני לא אשמע אותך בכלל, למה? כבר שמעתי אותך במנחה, מה אתה בא בערבית עוד פעם? אז לכן, זה היסוד של המסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. אומר הספר זבח תודה, רעיון יפה. כל שבת, יש לנו פרשה אחרת, לא הרי בראשית כי הרי נוח, לא נוח כמו לך לך, לא לך כמו ואירו, לא שמות כמו ואירה, לא ואירה כמו בו, כל פרשה משהו אחר. אבל פרשת תרומה תצווה ויקל פקודי זה אותו דבר. מה שנאמר בתרומו נאמר בויקל, מה שנאמר בצווה נאמר בפקודי, אז זה אותו דבר. ואם כל זו אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אף על פי ששמענו את זה פרשת תרומה, אף על פי שמענו את זה פרשת תצווה, אנחנו נמצאים בבית הכנסת ושומעים את הכל בשקיקה עוד פעם, עוד פעם 100 פסוקים, אותו דבר, ואנחנו לא מסירים את האוזניים שלנו לשמוע דברי תורה. אז אם אנחנו לא מסירים את האוזניים שלנו לשמוע תורה, אז גם התפילה שלנו לא תועבה. אז אומר, לכן נראה לי שבשבתות האלה, התפילה מרוצה ומקובלת יותר לפני הבורא יתברך שמו, אלה הדברים שכותב הספר זבח תודה. אנחנו היום בעזרת השם רוצים לעמוד על נושא אחד, קצת להרחיב בו בסייעת הדשמיה, ויצא לנו כמה יסודות מאוד יפים בעבודת השם. ידוע לכולם שבפרשת פקודי, ואנחנו ברוך השם לא כל שנה זוכים שיש לנו פרשת פקודי סולו, בדרך כלל פרשת ויקל פקודי מחוברים, לפעמים זה יוצא פרשת החודש גם, אז יש לנו הרבה מה לדבר על הכנות לפסח. השנה ברוך השם יש לנו פקודי סולו, עוד לפני פורים בסייעתא דשמיא. אנחנו יכולים קצת להרחיב על מה שנאמר בפרשה הזאת. בפרשה הזאת תמצאו 18 פעמים את הפסוק כאשר ציווה השם את משה. 18 פעמים אומרת התורה כאשר ציווה השם את משה, והשאלה למה זה? א' כל למה צריך לומר בכל פסוק ופסוק כאשר ציווה השם את משה, ומה הסוד המונח כאן במספר 18. בפרשת שבוע שעבר, פרשת ויקל, כותבת התורה עשרות פעמים את המילה ויעשו ויעס ויעשו, ואף פעם לא כתוב כאשר ציווה השם את משה. ויעשו כל חכם לב בעושי המלאכה את המשכן, ויעס יריות עזים, ויעס קרסי נחושת, ויעש מכסה לאוהל, ויעש אולאות חלד, ויעש מסך לפתח האוהל, ויעש את הקרשים, ויעש את הבריח התיכון, ויעש את השולחן, ויעש בדי התשיטים, ויעש את המנורה, ויעש כפורת, ויעש שני קרובים, ויעש מזבח הקטורת, ויעש מזבח העולה התשיטים. התורה כותבת כל כך הרבה פעמים את המילה ויעש, ופעם אחת לא מוזכר שם כאשר ציווה השם את משה. עשרות פעמים כתוב שם ויעש, ולא מופיע פעם אחת כאשר ציווה השם את משה. בפרשת השבוע שלנו, 18 פעמים, כאשר ציווה השם את משה. למה התורה לא גומרת אחד הכלים, יגידו, ויעש משה כאשר ציווה השם את משה. שום דבר לא, אפילו פעם אחת לא. ואילו בפרשה שלנו, התורה חוזרת כל הזמן, כאשר ציווה השם את משה. זו שאלה ששואל הכלי יקר בפרשת השבוע. בין כמה וכמה שאלות שלו, הוא מביא עוד שאלה. למה התורה פותחת ואומרת אלה פקודי המשכן, משכן העדות? למה נאמר פעמיים משכן? אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אז רש"י כותב שזה על שם שני בתי המקדשות, כך כותב רש"י. למה נאמר פעמיים משכן, משכן? הוא אומר רש"י על שני בתי המקדשות, כך כותב רש"י.
המשכן משכן שני פעמים, רמז למקדש שנתמשכן בשני חורבנות על אבונותיהם של ישראל. אז משכן משכן פעמיים על שני בתי מקדש. לכלי הקר ישנה שאלה, למה לא כתוב אלה פקודי משכן העדות אשר פוקד על פי משה? למה צריך לומר משכן משכן? מה זה העניין הזה? שאלת הכלי הקר, יש עוד כמה תשובות, אבל נראה אחרי זה את התשובה של הכלי הקר. שאלה נוספת שהוא שואל בין מגוון השאלות שלו, למה התורה מחלקת בין הכלים לבגדים? על כלי המקדש התורה מדברת פרשת תרומו, על בגדי הכהנים התורה מדברת פרשת תצווה. למה זה מחולק ככה, שפרשת תרומה כלים ופרשת תצווה בגדים? למה אי אפשר לכתוב את שניהם ביחד? פרשת תרומה תצווה יהיה מחוברים, ובאותו פרשה יהיה לך גם כלים וגם בגדים, כך שואל הכלי יקר. אותו דבר יש לנו כאן בפרשת השבוע שלנו. פרשת ויקל עוסקת התורה בכלים, פרשת פקודי עוסקת התורה בבגדים. שואל הכלי יקר, מה פשר דבר? למה זה מחולק לשניים? אומר הכלי יקר תשובה מאוד מאוד יפה. אומר הכלי יקר, בוא ותראה, שמה שהתורה פותחת אלה פקודי המשכן, משכן העדות, לומר לך, שכמו שיש משכן למטה, יש כנגדו משכן למעלה. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. יש לך משכן למעלה, הוא לא קשור לעדות. למה? כי העדות היא שנמחה לעם ישראל על חטא העגל. למעלה יש משכן, ובמשכן הזה יש מלאך שהוא כהן גדול. איך קוראים למלאך הזה? אז זה מחלוקת בחז"ל. הספרדים אומרים מיכאל כהן גדול, נכון? אפוטרופוס ושר של ישראל, כך אומרים כל בוקר, שלוש פעמים, שבע פעמים, כל אחד, אה? שלוש, ראיתי מישהו כותב, צריך להגיד שבע את זה, לא? רק שלוש אומרים. טוב, אז שלוש, גם טוב. בקיצור, מיכאל כהן גדול, שר ואפוטרופוס של ישראל, אומרים את זה אחרי ברכות השחר או אחרי פתח אליהו, אומרים את זה שם, שם זה מופיע בסידור. אז למילא, מיכאל הוא הכהן הגדול. אז כמו שיש למטה משכן, ובמשכן כאן אהרון מקריב, למעלה יש מיכאל מקריב למעלה. אז יש המשכן פעיל, המשכן עובד שם למעלה. אומר הכלי יקר, אלה פקודי המשכן, המשכן של מעלה מכוון כנגד משכן העדות של מטה. אז יש לך שני משכנים, והראיה שזה מה שכתוב בפסוק, מכון לשבטך פעלת השם, אומר הכלל מכוון, מכוון לשבטך פעלת השם, דהיינו, שהמשגש של מעלה והמקדש של מטה, המשכן של מטה ומשכן של מעלה, מכוונים זה כנגד זה. זה שבתי המקדשות מכוונים זה כנגד זה, זה גמרא מפורשת. במסכת תענית, כבר פעם דיברנו על זה בהרחבה גדולה, כתוב בפסוק, בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר. שואלת הגמרא, מסכת תענית דף ה', מה פירוש הדבר בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר, שלא יבוא בירושלים של מעלה, עד שיבוא בירושלים של מטה. שואלת הגמרא, וכי יש ירושלים של מעלה? מה זה הדבר הזה, ירושלים של מעלה? אומרת הגמרא, אין, כן, מאיפה אנחנו יודעים? דכתיב, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. אז יש לנו שני ירושלים. ופעם נתנו שיעור שאיפה שמופיע ירושלים, הכוונה לשניים. כמו שאנחנו אומרים, אוזניים ועיניים ונחריים ושיניים, ורגליים וידיים, כל דבר שבא בזוג, אתה לא אומר בתנאים, יש לך בטן אחת, נכון? אתה לא אומר בתנאים, מותניים אתה אומר שניים, כי יש לך שני מותניים. אז אם כתוב ירושלים, אז יש שני ירושלים, אבל מאז שנחרב בית המקדש, לא קוראים לזה ירושלים, אלא ירושלם. למה להם? כי חסר היות, כי יש לנו רק אחד, רק של מעלה, כי למטה נחרב, אז יש לנו רק ירושלם ולא ירושלים. ממילא נוכל להבין, שכמו שיש ירושלים של מעלה, יש ירושלים של מטה. במשכן, לפני שהיה ירושלים, המשכן היה כידוע לכולם במדבר 40 שנה, ואחרי זה 300, ואחרי זה 440 שנה הוא היה בכל מיני מקומות. הוא היה בגלגל, והוא היה בשילו, הוא היה בנוב, הוא היה בגבעון, הוא עבר כמה וכמה מקומות. המשכן עבד 480 שנה עד שבנו את בית המקדש. אומרים חז"ל, כמו שיש משכן למטה, יש משכן למעלה. וזה התורה פותחת אלה פקודי המשכן, משכן העדות, לומר לך שיש עדות שנמחה להם חטא העגל, ויש עדות למעלה, הוא נמצא למעלה, יש משכן. אומר הכלי יקר, עכשיו בוא ותראה דבר יפה מאוד. כשהתורה פותחת את ענייני משכן, נחזור בחזרה לפרשת תרומה, אחרי שהתורה מצווה להביא את התרומות, זהב, הכסף ונחושת, תכלת וארגמן ותולעת שני,
והתורה מביאה את הכל, אומרת התורה, אחרי שהתורה מצווה אותנו על הכל, אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, והפסוק אחרי זה מה אומר? ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. מה זה בכל אשר אני מראה אותך? איפה הוא הראה לו? מה הוא הראה לו? כל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת כל כליו, מה הוא הראה לו? אומר הכלי יקר, זה לא נגמר פה. אומרת התורה פרק חפי פסוק מם, וראה ועשה בתבניתם אשר אתה מורה בהר. שוב פעם, הראה לו בהר. פרק חווה פסוק למד, והקימותה את המשכן כמשפטו אשר הורית בהר. שוב פעם, הורית בהר. אתה רואה שכל הזמן התורה חוזרת על הורית בהר, הראה לו מראה בהר, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת כל כליו. מה זה מראה? מה הוא מראה? מה הקדוש ברוך הוא מראה לו בהר? אומר הכלי יקר, הוא מראה לו את המשכן של מעלה. אמר לו, הנה תראה, יש מנורה למעלה, כך היא נראית, הנה כך נראה שולחן של מעלה, כך נראה מזבח הזהב של מעלה, כך נראה מזבח הנחושת של מעלה, כך נראה הכפורת, כך נראה עם הקרובים, הראה לו מה נעשה למעלה, הנה אתה רואה? אז זה נמצא. פרשת תרומה מדברת על הכלים, וכשהתורה מדברת על הכלים, אשר הורית בהר, אשר אני מראה אתך את תבנית המשכן ותבנית כל כלם, הראה לו את זה, הוא ראה את זה בעיניים שלו, ראה את זה מוחשי. אם הוא ראה את זה מוחשי, אתה יכול להבין טוב מאוד את המעלה של המשכן שהוא ראה אותו בעיניים. אומר הכלי יקר, על פי זה תבין טוב מאוד, שאת הכלים ראה משה רבינו, את הבגדים הוא לא ראה. למה הוא לא ראה את הבגדים? הוא לא יכל להראות לו לא ציץ, ולא יכל להראות לו לא מעיל, ולא מכנסיים, ולא אבנת, ולא מצנפת. למה הוא לא יכל להראות לו? כי בשמיים מיכאל לא לובש בגדים. למה? בשמיים מיכאל אין לו בגדים, כי הבגדים ניתנו לכהנים לכבוד ולתפארת. בשמיים אין בגדים. בשמיים המלאכים לא הולכים עם בגדים. בשתיים יחסי פנה, בשתיים יחסי רגלה, בשתיים יעופף. אין להם בגדים. אז הוא לא יכל להראות לו, הנה המעיל, הנה המצנפת, כך נראה האבנת, כך נראה המכנסיים. הוא לא יכל להראות לו את זה. אם הוא לא יכול להראות לו, אז אין לו מה להראות. לכן לא תמצא בפרשת תצווה. אומרת התורה, ככל אשר אני מראה אותך את בגדי הכהן ותבניתו, כן תעשה. אין את זה. למה אין את זה? כי אין לו מה להראות. אין לו מה להראות, זה לא מופיע. לכן לא מופיע בפסוקים שם, הוא ראה ועשה בתבניתם אשר אני מראה בהר. אין לו מה להראות בגדים, כי אין בגדים. אם אין בגדים, אין לו מה לראות, אז אין לו גם מה להראות. לכן אומר הכלי יקר, הפרשיות האלה מחולקות. יש לך פרשה אחת, פרשת תרומה, זה אשר אני מראה בהר. ראית את המנורה, ראית את המזבח, ראית את הכלים, ראית בעיניים שלך. אז תעשה מה שאני מראה לך. הנה, אתה ראית כך, עושים מזבח, תעשה. את הבגדים הוא לא ראה, אומר הכלי יקר. הוא לא ראה לא מעיל ולא מצנפת ולא מכנסיים ולא חושם ולא אבנת ולא אפוס, כלום הוא לא ראה. אם הוא לא ראה, היה חשש, אולי הוא שינה משהו, אולי היה שינוי. לכן התורה בפרשת השבוע על כל דבר ודבר בבגדים כותבת, כאשר ציווה השם את משה, כי זה הוא לא ראה. שמה שם היה שינוי, אולי הוא שינה ממה שהוא אמר לו. אומרת התורה, לא. כאשר ציווה השם את משה על כל דבר ודבר, הוא לא שינה שום דבר ממה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אף על פי שהוא לא ראה, לא היה כאן שינוי בשום דבר. אומר הכלי יקר, לכן הפרשיות מחולקות. למה מחולקות? פרשת תרומה מדברת על הכלים אשר הורית בהר. פרשת תצווה זה בגדים, הוא לא ראה. פרשת ויקל זה כלים, הוא ראה, לכן לא צריך לעשות כאשר ציווה השם את משה, כי בטוח הוא עשה מה שאמרו לו. פרשת פקודי מדברת על הבגדים, זה הוא לא ראה. כאן צריך לומר, כאשר ציווה השם את משה, על כל פרט ופרט, אלה הדברים שכותב הכלי יקר, רעיון מאוד מאוד יפה. מי שירצה הוא עד זה עונה עוד כמה וכמה שאלות נפלאות שהוא מביא כאן בתחילת הפרשה. בא המשך חוכמה והוא שואל, למה התורה באמת לא כותבת כאשר ציווה השם את משה בפרשה הקודמת? כותב המשך חוכמה, פשוט מאוד. אומר המשך חוכמה, אסור לנו לעשות כלים, דוגמת הכלים שהיה לנו בבית המקדש. אסור לעשות מנורה, אסור לעשות מזבח, אסור לעשות שולחן. אומרת הגמרא, מנחות דף כ"ח, אומרת הגמרא, לא יעשה אדם תבנית מנורה, תבנית היכל, שנאמר לא תעשו ניתי. פירוש הבא, אסור לך לעשות. אם אתה רוצה לעשות דוגמת המנורה, תעשה אותה של 8 קנים. אתה רוצה, אל תעשה אותה בגובה של 3 טפחים, תעשה אותה בגובה טפח. אתה לא יכול לעשות אותו דבר, זה לאו בתורה. אסור לך לעשות אותו שולחן, אסור לך לעשות אותו כפורת, אסור. בגדים אתה יכול לעשות. אם אתה רוצה ללבוש בגדי כהן גדול, אין שום בעיה, רק שיש בעיה אחת, שבבגדי כהן גדול האורגינליים יש שעטנז, ויש שעטנז, זה אסור לך ללבוש, זה רק התורה מתירה לכהנים בעבודה, אבל לנו אסור ללבוש שעטנז, אז לכן אתה יכול לעשות תכלת, אתה יכול לעשות בגדי כהן גדול לעצמך, אין שום בעיה. אם מישהו רוצה לתפור לילד שלו עכשיו
לתחפושת לעשות כהן גדול, זה בסדר גמור, אחד הנכדים שלי, אז תפרו לו בגד כזה של כהן גדול עם כל התפאורה, רק הנכד שלי השתגע, הוא רצה דווקא עם אקדח. נו, הסברתי לו שכהן גדול לא הולך עם אקדח, אבל הוא אמר במצב הביטחוני של היום אולי. טוב, בכל אופן, אם אתה רוצה ללכת עם בגדי כהן גדול, אתה יכול להשתמש עם בגדי כהן גדול, זה בסדר גמור. אבל אתה לא יכול לעשות אותו בכליים, אתה לא יכול להשתמש בו. כליים אסור לך. אבל אם מישהו רוצה לעשות בגדים תכלת, אתה יכול לעשות. עם פעמון ורימון, אתה יכול לעשות הכל. אומר הכלי, אומר סליחה, משך חוכמה, רעיון מאוד יפה. אומר משך חוכמה, לכן, כשמשה רבינו עושה את המנורה, כשמשה רבינו עושה את המזבח, אין חשש שמשה רבינו יעשה דבר שהוא לא ציווה אותו. כי אם אתה עושה את זה בלי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, אתה עובר עליו שבתורה, שאומרת התורה, לא תעשו ניתי. אסור לך לעשות דוגמת המשכן אם זה לא קשור למשכן. אז בטוח שאם הוא עשה מנורה זה היה לשם שמיים, ואם הוא עשה מזבח זה היה לשם שמיים, ואם הוא עשה את הדמות של השולחן זה לשם שמיים. למה? כי הכל כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. כי אם אתה עושה לא כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה, ואתה עושה את זה לעצמך, אתה עובר עליו, אז ודאי שהוא עשה את זה לשם שמיים. אבל אומר רק לי יקר, הרי בגדים אתה יכול לעשות לעצמך, אתה לא צריך שזה יהיה דווקא עבור כהן גדול. מי שבא לך לעשות מעיל עם פעמונים, תעשה, הכל בסדר גמור. אז הייתי אומר ששם אולי משה רבינו לא עשה את זה לשם שמיים. אומרת התורה, לא, הוא עשה את זה, אתה יודע למה? כאשר ציווה השם את משה, לא היה כאן שום שינוי, רק מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא לא עשה את זה לשמה, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו. עד כאן הדברים של המשך חוכמה. בא מרן אריזה לוי בפרשת תצווה, ואומר תירוץ נפלא נוסף, הוא אומר, תשים לב, שפרשת תרומו אין ציווי, לא כתוב, ואתה תצווה בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו. פרשת תצווה כתוב, ויקחו אליך שמן זית זר, שם עשת פרשת תצווה. תשימו לב, שפרשת שבוע שעבר היה ויקל, הפרשה שלנו זה פקודה, פקודי, פוקדים אותך, כמו תצווה מצווים אותך, תרומה, לא אין לך ציווי על תרומה, ויקחו לי מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תצווה זה ציווי. מה ההבדל בין ציווי לבין ויקחו לי ממי שנותן? ציווי זה לדורות. ציווי, כשמסבים אותך זה לדורות. ויקחו אליך שמן זית זך זה לדורות. זה הציווי. אומר אריזה לוי דבר נפלא ביותר. הוא אומר, הבגדים הם לדורות. למה? אותו בגד שלבש אהרון, לבשו כל הכהנים הגדולים. לבש נדב ואביהו ואלעזר ואיתמר, נדב ואביהו לא הספיקו ללבוש את זה כי הם מתו ביום חנוכת המשכן, אבל אלעזר ואיתמר לבש את הבגדים האלה. מכאן זה עבר לכל הכהנים הגדולים ששירתו, אלי, כל הכהנים ששירתו הלכו עם הבגדים האלה. אותו דבר ה-18 כהנים שהיו בבית ראשון, כולם הלכו עם בגדי כהן גדול, לא היה שינויים, זה אותו מעיל, אותו פעמונים, אותו רימונים, אותו דבר, אותו מצנפת, לא שצריך להיות אותו מצנפת ממש של לבש אהרון, אבל אין שינוי, זה אותו מצנפת, אותו צורה של אבני החושן, אותו צורה של אבני המילואים, הכל נמצא שם, אותו דבר, אין שינוי בזה. לעומת זה פרשת תרומו, התורה מצווה על המשכן, במשכן יש שינויים. למה במשכן יש שינויים? כי במקדש אין לנו לא קרשים, ולא אדנים, ולא בריחים, ולא יריות, ולא מכסה מלמעלה, ולא תחש, ולא אורות טילים או דמים, ולא מכסה תכלת, ולא אורות טיסים. אין לך את זה, איפה כל זה? ברגע שנבנה בית המקדש, אומרים חז"ל בגמרא, מסכת יומא, במדרש שוחר טוב, איפה שמו את הכל? הכניסו את זה במחילות, מתחת לבית המקדש, שם זה נכנס. אז פירוש הדבר, שאתה אומר ויקחו לי תרומה, זה דבר זמני. למה? כי אהרון נכנס, אהרון עם הכפורת, נכנס גם בית המקדש. המנורה נכנסה גם לבית המקדש, השולחן נכנס לבית המקדש. אבל איפה הקרשים, איפה היריות, איפה הבריחים, איפה הבריח התיכון, זה לא נכנס איתך. אומר, אם זה לא נכנס איתך, לא שייך לצוות, כי ציווי זה לדורות. לכן פרשת תצווה שמדברת על הבגדים, על הבגדים נאמר תצווה, כי זה אותו בגד כל הזמן, אין שינוי בין המשכן לבין המקדש, זה אותו בגד. אם זה אותו בגד, לכן נאמר תצווה, אלה הדברים שאומר אריזה לוי, שירות יפה מאוד. בא המדרש, מה? אותו דבר, מה? נכנס, ודאי שנכנס, כן, נכנס, ודאי שנכנס. אומר המדרש, תנחומא פרשת פקודי. ולמה כתב כאן כמה וכמה פעמים כאשר ציווה השם את משה? שואל המדרש, למה נאמר? הוא לא מונה 18, הוא רק אומר למה. לפי שיררו ישראל אחרי משה, שבשעה שהיו מעמידים את המשכן ולא היה עומד, אמרו ישראל, שם הדבר קל אמר לו הקדוש ברוך הוא לעשות, והוא, משה מעצמו, הכניסנו בכל התורח הזה. זה לא נכנס לליצנים של תחילת הפרשה.
בתחילת הפרשה כתוב שליצני הדור אמרו, איך משה רבינו שמן, יש לו עורף גדול, רגליים נפוחות, הוא אוכל על חשבוננו. חס חלילה, לא מדברים על גדולי ישראל, אתם יודעים, עושים ככה עם היד. חס חלילה, אנחנו מדברים, אבל לא יכול להיות, אדם עובר כל כך הרבה כסף תחת הידיים שלו, לא ייפול לו כמה לירות, בלי חבנה. לא מדברים על זה, אנחנו חס חלילה, מי מדבר על זה? אדם ככה מדברים עם הפה שלהם, כל מיני דיבורים, דברי נבלה. ולכן צריך לדעת, שאמרו, אמר הקושבו, אמר משה רבינו, ככה אתם אומרים, חייכם שאני מוסר דיווח, אף על פי שהקושבו הוא אמר, אני לא צריך דיווח, למה? כי משה רבינו נאמן אצלו, זה מה שכתוב, בכל ביתי נאמנו. אומר הקושבו, אתה נאמן, לא צריך דיווח, אני מאמין לך. אבל היות והוא שמע את הליצנים מדברים, ליצנים זה בעיה, ליצנים זה בעיה גדולה מאוד. ידוע שהקושבו הוא צר את קלסטר פניו של יצחק אבינו בצורתו של אברהם אבינו, למה? כי הליצנים התחילו לדבר, ליצנים זה סיפור, זה לא פשוט הליצנים האלה. קדוש ברוך הוא צריך להפוך עולם בשביל הליצנים האלה. בכל אופן, בא משה רבינו אמר, ככה אתם אומרים, חייכם שאני מוסר דיווח על כל דבר בדבר. זה תחילת הפרשה. כאן מתחיל ליצנים חדשים, זה לא ליצנים, כאן זה אנשים התחילו לדבר. מי המדברים? המדברים אלה שעשו את המשכן. למה? כי הם ראו שהמשכן לא מוכן. תדווה בתשרי התחילו לעשות, 70 יום המשכן מוכן, עבדו 24-6, לא הפסיקו רגע אחד לעבוד כדי שהמשכן יהיה מוכן בזמן, מה שיותר מהר כדי שיהיה השראת השכינה. המשכן מוכן בחפה בכסלב, רוצים להקים אותו, אז בואו לא, תמתינו, צריכים להתחיל מראש חד לחודש הראשון, בעזרת השם ראש חודש ניסן. אז עם ישראל התחיל להגיד, בטח משה רבינו דחף לנו כמה דברים שלא צריכים לעשות, והקדוש ברוך הוא לא מרוצה מזה. משה רבינו רצה ליפות את בית המקדש, נתן לנו הוראות לעשות שלוש ארונות ל... שלוש ארונות לזה, ללוחות, מה צריך שלוש ארונות, אחד בתוך השני? הוא אמר לו, אחד, משה רבינו, בוא נעשה שלוש, מה שיותר בטוח. נו, אז משה ממציא, הוא שמשה רבינו ממציא את זה, לכן אין השראת שכינה. אמר הקדוש ברוך הוא, כך אתם אומרים? חייכם על כל דבר ודבר, אני כותב כאשר ציווה השם את משה, שלא תגידו חס וחלילה שמשה רבינו ממציא מעצמו. בכל דבר אני כותב כאשר ציווה השם את משה, ותדעו לכם, שאחד שמערר אחרי משה רבינו, כמערר אחרי השכינה. אחד שמדבר ככה על משה רבינו, מערר על הקדוש ברוך הוא. ככה אומרים חז"ל במדרש תנחומה, פרשת פקודי, אות י"א. אנחנו היום רוצים ללכת בקו, והאמת היא שאם היה לנו זמן, היינו צריכים פעם לדבר רק על זה ככה, איזה 5, 6, 7 שיעורים, רק על הנושא הזה, אבל מה לעשות, פרשה רודפת פרשה, ואנחנו מה שנקרא נשחקים. אבל האמת היא שנושא כמו זה, שאנחנו חווים אותו בכל יום, היינו צריכים לדבר עליו ככה כמה שבתות רצוף. אני מדבר על תפילת העמידה, תפילת 18. הנושא הזה מתפללים כל יום, חלק גדול מהמילים אנחנו בכלל לא מבינים, ואנחנו בכלל לא יודעים מה אנחנו מתקשרים שם ומה אנחנו מבקשים שם, שיגרה לדישנה. ועודאי צריך למצוא את פשוטי המילים להבין אותם, ואת הכוונות שיש בתפילה, אלה דברים נפלאים ביותר. היום נעמוד על נקודה אחת מתוך מכלול הדברים שישנם סביב ה-18 ונראה איך זה מתחבר לפרשת השבוע. בעל התורים בפרשת השבוע, פרק מ' פסוק כ"א, כותב בעל התורים. 18 פעמים כתוב בפרשה שלנו כאשר ציווה השם את משה. למה 18? אז בהתחלה הוא אומר סתם, למה? כאשר ציווה השם את משה כתיב על כל דבר בדבר. כנגד מה שאמר משה רבינו, מכי נינה מספרך, הרבה להזכירו. פרשת תצווה, משה רבינו, פרשת כי תישא, אמר משה רבינו, מכי נינה, אז מכי נינה, וכולנו יודעים שאיפה מחקו אותו, פרשת תצווה, שם שמו של משה רבינו לא מוזכר. כן, כן, אני רק אומר דבר ראשון, מה כתוב בעל התורים. בעל התורים אומר, הוא נמחה פרשת תצווה, כותב בעל התורים, שמתחילת התורה ועד סופה, בפרשת תצווה לא מוזכר שמו. אז ידוע לכולם שאבא שלו כבר מביא משהו אחר, אבא שלו כותב, משמות שנולד משה רבינו, עד סוף במדבר, פרשת מסי, פרשה אחת. אבל זה לא מתחילת התורה, כי אם אתה מדבר איתי גם חומש דברים, אז משה רבינו שם לא מופיע כמה פעמים, אומר בעל התור. עם הכוונה, מה שהכוונה שלא מוזכר, אומר הראש, משמות שהוא נולד ועד עד פרשת מסי, סוף במדבר. אבל ישנם רבים וטובים שהבאנו, כמידוע בפרשת תצווה הבאנו את הדברים, שספרו ומנו שמתחילת התורה ועד פרשת וזאת הברכה, משה רבינו נחסר שמו מ-18 פרשיות. 12 בבראשית, 1 בתצווה, פרשת ראה עקב שופטים כי תצא ניצבים. אלה 18 פרשיות אשר כתבת, הסברנו את זה אז, אין טעם לחזור על הדברים. והיות ו-18 פעמים הוא חסר, אז לכן 18 פעמים מוזכר כאן בפרשה. מובן היטב.
הבאנו בשבוע, באותו פעם הבאנו דבר נפלא, שמה? הבאנו שמחני, מה זה מחני? זה מין י' ח', הכוונה שמשה רבינו בתורה כתוב מ' ח' נ' י', הכוונה מחני, אז מה שכתבת, אז אמרנו אשר כתבת, זה גם ראשי תיבות, מספרך זה פרשה חף, הכל הבאנו נכון, אבל מחני שכתוב בתורה זה מ' נ' ח' י', זה מה שכתוב, מ' ח' נ' י', מחני, אם אתה מפריד אותם אתה עושה מין י' ח', מין חי, פירוש דבר, ב-18 פרשיות שמו לא מופיע. טוב, אמר לי יהודי מרחובות, צלצל אליי ואמר לי דבר נכון מאוד, בגימטריה קטנה מחני זה 18, מחני בלי מין י' ח', בלי כל החרוזים והרמזים, צלצל אליי יהודי מרחובות ואמר לי, מ' 4, ח' 8, 12, אחרי זה יש לך נון 5, 17 וי' 1, 18, הנה אמר מחני, גימטריה קטנה 18, הנה יש לך 18 פרשיות, הוא לא מופיע. לכן הוא מופיע כאן בפרשה שלנו חי פעמים, נפלא ביותר. טוב, למה דווקא כאן? תכף אנחנו נראה. והם י"ח פעמים כאשר ציווה השם את משה. כותב בעל הטורים וכנגדם תקנו י"ח ברכות. כנגד זה אנחנו עומדים בתפילת העמידה 18 ברכות, לכן התפילה הזאת נקראת תפילת 18. תגידו לי שיהיה 19, נכון? אבל 19 הברכה, 19 ברכת המינים באה רק אחר כך תקנו את ברכת המינים. שמואל הקטן אומר בעל הטורים, יש פסוק אחד שהוא לא נגמר כאשר ציווה השם את משה, וזה כנגד ברכת המינים. כאשר ציווה השם את משה כן עשו, ותקנו אותו כנגד ברכת המינים. אז יש לך 19 פעמים, ו-18 כאשר ציווה השם את משה, וברכה אחת שבאה אחר כך. ויש בהם בסופי תיבות קוף י' ג' תיבות. כותב בעל הטורים, אם תספור כאשר ציווה השם את משה, יש לך 113 מילים. נו, אז אם תספרו בספירה מהירה, אתם על המקום תגידו שהוא טעה ב-23 מילים. למה? כי כאשר ציווה השם את משה זה 5 מילים. 5 מילים כפול 18, כמה זה? 90. אז כמה חסר לך מ-90 עד 113? 23 תיבות. בעל הטורים לא טעה, אנחנו טועים. אז מפרשי בעל הטורים מביאים רשימה איך זה מסתדר ל-113 תיבות. אומר בעל הטורים, וכנגדם תקנו בתפילת עמידה 113 תיבות. ברוך אתה השם מגן אברהם, ברוך אתה השם מחיה המתים, ברוך אתה השם מקל הקדוש, ברוך אתה השם חונן הדעת, ברוך אתה השם חנון המרבה לשלוח. תספור אותם, יש לך 113. לומר לך שה-113 של כאשר ציווה השם את משה, מכוון כנגד 113 של הברכות של תפילת העמידה. וכן תמצא 113 פעמים את המילה לב בתורה. אז צריך לדעת שלב בתורה כתוב לב פעמים. 32 פעמים כתוב לב. אז מה הוא אומר 113? 113 זה לב בכל מיני וריאציות. לבבך, לבבכם, לבבינו, כל מיני וריאציות שסובבות מסביב ללב. זה 113. לב עצמו יש בתורה 32 פעמים. אז למה כתבו לך 113? אומר בעל הטורים, ללמדך שתפילת 18 צריכה כוונת הלב. עכשיו שאתה מפעל 18, שלא תגיד תפילת הדרך, כשאתה נוסע ושאתה גומר, שלא תגיד הגומל שחזרת מניו יורק. תדע שאתה מתפלל לפני הבורא יתברך, ויהיה לך כוונת הלב בתפילה. אלה הדברים של בעל הטורים. רבותיי, למדנו כאן יסוד, שתפילת העמידה שאנחנו מתפללים בכל יום, 3 פעמים ביום, מכוונת כנגד 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה, עוד אחד כאשר ציווה השם את משה, כן עשו 19, גם זה נכנס בתוספת. טוב, רבותיי, אני לא נכנס לשאלה שלכאורה בעל הטורים סותר את עצמו מן היובי. בהתחלה הוא כותב שמה שנמחה השם שלו, אז הוא קיבל עונש, כלומר מחינה מספרך. אחרי זה הוא כותב שהוא קיבל פיצוי, הזכירו אותו 800 ספרים. אז אם הוא מקבל עונש, אז מה הוא קיבל פיצוי? זה עונש או פיצוי, זה סוגיה, נעמוד עליה פעם. בכל אופן, אלה הדברים שכותב בעל הטורים. מקור הדברים של בעל הטורים זו גמרא מסכת ברכות דף כ"ח עמוד ב'. אומרת הגמרא, רבן גמליאל אומר, בכל יום מתפלל אדם 18. רבן גמליאל אומר, כל יום מתפלל אדם תפילת עמידה 3 פעמים ביום 18 ברכות. שואלת הגמרא, אני י"ח כנגד מי? שואלת הגמרא, מה פתאום י"ח? מה, למה קבעו דווקא י"ח? למה לא 26 כנגד שם הוויה? אומרת הגמרא כמה תשובות. אמר רבי אל בריידר רב שמואל בר נחמני, כנגד י"ח אזכרות שאמרו, אמר דוד באבולה שהם בני אלים.
בעזרת השם מחר, בקבלת שבת, נאמר, הבו להשם בני אלים, בני עדות המזרח מתחילים, יש כאלה שמתחילים מהפרק הזה, נכון? בלי לכו נרננה, ראיתי כמה מקומות שבני עדות המזרח מתחיל ישר במזמור, מזמור לדוד, הבו להשם בני אלים, ישר מתחילים עם זה, בלי לכו נרננה, ישר מתחילים במזמור לדוד, למה? כיוון שהם נוהגים להגיד דווקא את הפרק הזה שהוא כנגד תפילת העמידה, יש בו 18, איזה פסוק כנגד איזה ברכה, זה גמרא במסכת מגילה בדף י' ז', שבטח עכשיו אתם לומדים אותה לקראת פורים, כדי לעשות סיום בסעודה, אז עכשיו אתם כבר נמצאים אוטוטוט, כי יש לנו רק עוד 14 יום עד פורים, אז צריכים כבר להתקדם עד שמה. בכל אופן, מה שנוגע אלינו, שם הגמרא מדברת כל דבר כנגד מי. דבר נוסף אומרת הגמרא, מה? אני יכול להפגיש אותך פה עם 15 ספרדים שלא מתחילים מלכון הרנינה. אבל יש כאלה ויש כאלה, כל אחד במנהג שלו. רב יוסף אמר, כנגד י' ח' הזכרות שבקריאת שמע. רב יוסף אומר שאנחנו אומרים תפילת 18, כי בשמע ישראל יש 18 הזכרות. השם, אלוקים, יש 18 הזכרות, כנגד זה אנחנו אומרים תפילת עמידה. אמר רב תנחום, אמר רב יהושע בן לוי, כנגד 18 חוליות בחוט השדרה. בחוט השדרה יש לנו 18 חוליות. יש לנו 19. ה-19 הוא כנגד ברכת המינים. מה קשור ברכת המינים? אומרים המפרשים שיש בחוט השדרה, מעבר ל-18, יש עצם שנקראת בשם לוז. הלוז מכוון כנגד ברכת המינים. למה? כי המינים לא מאמינים בתחיית המתים, והעצם שנשארת ולא נמחית, זה עצם הלוז, אז היא כנגד ברכת המינים. עכשיו, אם כואב לכם הגב, תראו איפה כואב הגב, לפי זה תדעו איזה ברכה אתם לא מכוונים. זה פשוט מאוד. מכוון דבר טוב, אז מי שיש לו בעיות ב-L4, שידע שבאתה חוננו דפוק. מי יש לו בעיה ב-L5, שידע שבהשיבנו אבינו לתורתך, שם הבעיה. בכל אופן, לפי הבעיות בגב, אתה יודע איזה ברכה אתה לא מכוון בתפילת העמידה, אם זה כנגד החוליות בחוט שדרה, זה מובן טוב מאוד. אומר הירושלמי, רב שמואל בר נחמני אמר, כנגד י"ח ציוויים שבפרשת משכן שני, אתה יודע למה אתה מתפלל 18? מסיבה פשוטה, כי בפרשת משכן שני, פרשת קודי, כתוב 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה. עד כאן הבאנו בבלי וירושלמי מסכת ברכות. בא מדרש תנחומה, פרשת ויירו, אותו דבר תמצאו בילקו שימוני, על המזמור אבו להשם בני אלים, ילמדנו רבנו כמה ברכות אדם מתפלל בכל יום. כמה ברכות אמר אומר בתפילת העמידה. כך שנו רבותינו, בכל יום מתפלל אדם 18. ולמה 18? שואל המדרש, תנחומה פרשת ויירו. אמר רב שמואל בר נחמן, כנגד 18 פעמים שאבות כתובים ביחד, בתורה הקדושה ישנם 18 מקומות שאברהם, יצחק ויעקב כתובים אחד אחרי השני. המוכר שביניהם, זכרתי את בריתי, אברהם, ואתה בריתי יצחק, ותרכי ביתי יעקב, ואתה יצחק, ואתה אברהם אזכור, וארץ אזכור. הנה יש לך כאן, שלושתם ביחד. הפעם הראשונה שזה מופיע זה פרשת ויחי, כאשר יוסף מצווה להביא אותו לקבורה בארץ ישראל, אומר יוסף, והאלוקים פקוד יפקוד אתכם, ואלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ, אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. זה הראשון. האחרון פרשת וזאת הברכה, ויאמר השם אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לזרעך אתננה, זרעך אתננה ושמה לא תעבור. אז הנה מופיע, אומר המדרש, ואם יאמר לך אדם הרי 19, יש עוד מקום אחד, איפה? בפרשת ויצא בחלום הסולם, שם הקדוש ברוך הוא מדבר אל יעקב אבינו, והנה השם ניצב עליו ויאמר, אנוכי השם אלוקי אברהם אביך, ואלוקי יצחק הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. אז שמא תאמר שגם זה אומר לא, הוא מדבר ליעקב, אבל הוא מזכיר לו רק שניים. אז נכון ששלושתם נמצאים בפרשה, אבל יש לך רק שניים. אמור להם, אין זה מן המניין שאין יעקב נמנע עמהם. אז המדרש מצא עוד אחד, למה מתפעלים 18? וזה מובן טוב. למה? כי אבות הקדושים תיקנו אברהם, תיקן שחרית, יצחק תיקן מנחה, יעקב תיקן ערבית, אז יש שלושתם ביחד, הם תקנו, אז זה 18 פעמים מוזכרים ביחד, לכן כל תפילה 18 ברכות. ממשיך המדרש, רבי יוחנן אמר, כנגד 18 ציוויים שבמשכן, שהם בסוף פרשת ואלה שמות, כאשר ציווה השם את משה. רבי סימון אמר, כנגד 18 חוליות שבשדרה, שבשעה שאדם מתפלל וקוראה, צריך שיכרת שיתפקקו כל חוליות שבשדרה, שנאמר, כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. רבי שמעון אמר, כנגד 18 מזמורים
שמסוף ספר התהילים עד יענך השם ביום צרה. לומר שמתפלל 18 תפילתך תענה, לכך נאמר יעשך השם ביום צרה. רבותיי, כמה מזמורים יש לנו מתחילת עד מזמור כף? נו, אז מה לא מסתדר לך? אם אתה מכניס את ברכת המינים אין לך בעיה, נכון? כן, אז זה ה-20, זה מה שהוא אומר, תתפלל 18 מזמורים ותגיע לזה. נו, אבל זאת לא שאלה, למה? כי מי שלומד גמרא יודע שחז"ל הקדושים מגלים לנו שבתהילים יש לנו כמה מזמורים? כמה מזמורים יש בתהילים בכלל? 150 זה בסידורים, כמה בגמרא יש? 147, למה 9? 147, מה? א' ב' פרק 1, ואני חושב גם מ"ב מ"ג פרק 1, וחז"ל אומרים שהשנים האלה של יעקב אבינו שחי 147 שנים, כנגד זה תיקן דוד המלך תהילים 147 פרקים. אז הגמרא שואלת איזה פרקים מחוברים? אומרת הגמרא, אשרי האיש ולמה רגשו גויים, זה חדה, כך אומרת הגמרא מסכת ברכות. אז אם אתה אומר 18 ברכות, הגעת ליענך השם ביום צרה, תתפלל, הקדוש ברוך הוא יענה לך ביום צרה. טוב, הבאנו מקצת מה שכתוב בחז"ל, ותאמינו לי שבכל אופן אנחנו יכולים בסייעתא דשמיא כל שבוע לעמוד על דבר אחד, מה כנגד זה, מה שאבו להשם בני אלים, מה כנגד חוליות שבשדרה, מה כנגד דאבות הקדושים. צריך לדעת כל ברכה כנגד מה. כשאתה אומר אבו להשם בני אלים, מכוון כנגד מגן אברהם, כי האבות הקדושים נקראים בשם אלים. כל דבר ודבר צריך לדעת איפה אתה מכוון אותו, כל חוליה כנגד איזה ברכה. צריך לדעת איך הסדר של הברכות היה סדר עד שהגיע, איך קראו לו, רבי נתן הפקולי, ותיקן את זה בצורה אחרת. יש סדר שמביא שיבולי הלקט, זה דבר מאוד מעניין איך הסדר הסתדר במהלך השנים. הרי המשנה הגמרא אומרת, מסכת מגיל למסכת ברכות, ש120 אנשי כנסת הגדולה הם סידרו את סדר התפילה, ועד שבא רבי נתן הפקולי וסידר אותה בצורה קצת אחרת, יש שם איזה סדר מאוד מעניין. דבר נוסף לאלה שלומדים דף היומי, יש כאן דבר מאוד יפה שמופיע בספר עזיאל המלאך, כמה טריפות ישנם? 18 טריפות, והם כנגד תפילת עמידה שיש לה 18 ברכות. מה הקשר בין טריפות לבין זה? גם זה צריך לדעת, אבל זה מה שכתוב. טוב, הבאנו את הכל, מה שיש לנו, למה תפילת 18, אנחנו רוצים בעזרת השם עוד נקודה אחת, ומזה בעזרת השם צריכה להתחיל את השיעור. שימו לב. בויקרא רבו פרשה א', עוד זין, עומד המדרש על הפסוק שבעזרת השם נקרא בשבוע הבא, פרשת ויקרא. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. זה הפרשה שנקרא בשבת במנחה, ובשבוע הבא בעזרת השם, שבת זכור, נקרא את הפסוק הזה. שואל המדרש, למה נשמחה פרשת ויקרא אל משה לפרשת פקודי? מה הקשר בין שניהם? מה, איפה מתחברים שני הדברים האלה ביחד? לכאורה, השאלה בכלל אין מקומה. למה? בגלל שברגע שנגמר המשכן, מתחילים להקריב קורבנות. הרי שאלנו, למה הרמב"ן שואל, הרי למה כתוב ואלה שמות בני ישראל? בכלל היה צריך להיות את תרומת תצווה, הכל ילך לויקרא, הכל מחובר לויקרא הבאנו. אז אומר הרמב"ן שעד שלא חזרנו למעלת האבות, לכן אנחנו לא נחשבים כגאולים. מתי? כשיש ענן על האוהל נחשבים כגאולים. לפי הרמב"ן בכלל הוא צריכים להכניס תרומת תצווה וכל פקודי לויקרא, לומר זה הכל פרשה של המשכן והקורבנות, אבל המדרש קשה לו, למה נשמחה? אומר המדרש, אתה יודע למה? כי בפרשה הקודמת כתוב 18 פעמים כאשר ציווה השם את משה. אומר המדרש, משל למלך שציווה את עבדו ואמר לו בנה לי פלטין, משל למלך שאמר לעבד שלו בבקשה תבנה לי ארמון, על כל דבר ודבר שהיה בונה היה כותב עליו שמו של מלך. כל דבר שהיה בונה היה כותב עליו שם של המלך. המלך הזה, מלך המלך, כותב על כל דבר, היה כותב את השם של המלך. היה בונה כתלים, כותב עליו שמו של מלך. היה מעמיד עמודים, כותב עליו שמו של מלך. היה מקרא בקורות, היה כותב עליהם שמו של מלך. לימים נכנס המלך לכוך פלטין, על כל בדבר ודבר שהיה מביט, היה מוצא שמו כתוב עליו. המלך נכנס לתוך הארמון, מסתכל, אומר, הקירות השם שלי, התקרה השם שלי, המנורה השם שלי, על הזה, על הווילונות השם שלי, כל דבר השם שלי. אמר המלך, כל הכבוד הזה עשה לי עבדי, אני מבחוץ והוא מבפנים? כזה כבוד הוא עשה לי, העבד הזה כתב את השם שלי על כל דבר, הוא בחוץ ואני בפנים? מיד אמר המלך, בבקשה, תקראו לו בפנים. כך
בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה לי משכן, על כל דבר ודבר היה עושה, היה כותב עליו, זה של הקדוש ברוך הוא, זה של הקדוש ברוך הוא, זה של הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד עשה לי משה, ואני בבפנים והוא מבחוץ, קראו לו שייכנס לפני ולפנים. וכך נאמר, ויקהל משה, בבקשה שייכנס. עד כאן דברי המדרש, פרשת שבוע הבא, ולכן נאמר, ויקהל משה. אמר רב שמואל בר נחמן בשם רבי נתן, 18 ציוויים כתוב בפרשת סמישקון, כנגד י"ח חוליות שבשדרה, וכנגדם קבעו חכמים י"ח ברכות שבתפילה, כנגד י"ח אזכרות שבקריאת שמע, וכנגד י"ח אזכרות שבעבו להשם נעלים. אמר רבי חייא בר אבא, לבד מאותו, מביתו אליה בן אחי שמח למטה דן. אז יש לך מה? כנגד י"ח אזכרות שכאשר ציווה השם את משה. עד כאן הדברים של המדרש עצמו. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת באמת מעניינת ומרתקת שמצאתי בספר שנקרא נתיב התורה. אתם ודאי מסתובבים ברחובות ישראל, לא יודע, בני ברק זה אולי לא כל כך מצוי, אבל אם אתם מסתובבים בערים אחרות, ליד כל בניין יש שלט. קבלן, איך קוראים לו? גינדי. יופי. קבלן אחראי, מוחמד אל-וליל. נכון? יופי. מטבחים, סלע. דלתות, פנדור. מה, יש לך עוד שמה? אני לא יודע כבר מה. סורגים, איך קוראים להם? טלידור. מה יש שם עוד? לא יודע, תאורה, חשמל, אני יודע מי, האחים לוי, תריסים, האחים מושקוביץ, יש לך מלא שמות, נכון? שמות, טלפונים, ארכיטקט זה, אדריכל הוא, יש לך מלא שמות, ברוך השם. מה זה? בשביל מה עושים את זה? הרי הדיירים שגרים שם יודעים מי החשמלאי, לא? הרי הוא לוקח על כל תקע עוד 200 דולר. אתה מכיר אותו בחושך. לא ככה, אתה יודע מי הוא. יפה. כל אינסטלציה שאתה רוצה, אתה יודע מי עושה אינסטלציה, נכון? הוא מגיע לך עם היפרון באוזן ומכניס לך את זה ישר בעין. אתה יודע מי זה. יופי, אומר, כל נקודה של אינסטלציה 500-600 שקל, כל דבר. נו, ברוך השם, מה אתה צריך לדעת מי זה? אתה יודע לבד. מטבחים, אתה בא אליו, אתה יודע, אומר לך, הקבלן נותן 7 מטר, אתה רוצה יותר, עוד 800 שקל למטר. אתה רוצה המגירות ייכנסו בלי רעש, עוד 400 שקל למגירה. אחרת זה עושה רעש. בקיצור, דוחפים לך על כל דבר. אתה יודע מי המטבחים, אתה יודע מי הדלתות, אתה יודע, הכל אתה יודע, כל מטר נוסף, מעבר שהקבלן נותן, אתה משלם. אז אתה לא מכיר אותו? מכיר אותו בטוב ובלילה. שמה אתה צריך לכתוב שלטים? מה שוב? פרסום. או, אז פרסום. אז ברגע שאתה עובר ליד בניין ואתה רואה כתוב, בא במקום הזה יותקנו דלתות פנדור, אז אתה עושה חשבון בניין ו-50 קומות, כל קומה 4 דיירים, כל דירה 10 דלתות, עכשיו 40 דלתות בקומה כפול 50 קומות, מי עושה את זה? פנדור, אומר, ויש לך חויס? אז פנדור, אין דה בסט הזה, אף עושה דוין דרוולט, אין יותר טוב מפנדור, יכול להיות יותר טוב. ואם יש לך עוד בניין, אתה אומר, גם זה פנדור, המחיה. ואחרי זה כאן כתוב מה להיות שינדלר נחושתן, ברוך השם שינדלר, זה משהו מיוחד, נו ברוך השם. אז אם כתוב לך שפה זה שינדלר ושם זה פנדור ושם זה מטבחי סלע וקרמיקה של עוז ואנטנה של אני לא יודע מי, אז הכל כתוב לך שם, אז אתה הולך, בראבו. אז פעם אתה תרצה להחליף את הדלת שלך שהתקלקלה באמבטיה, אז מה יעלה לך בראש? דלת, מי זה דלת? פנדור. פנדור, בחושך אתה הולך, כל בניין כתוב פנדור. רבותיי, גם הלוח מודעות של מתים כתוב בצד, מי ידפיס את זה? מה הפרסומת? למה, אם ימות לך מישהו, אתה הולך לחפש בלוח מודעות, מי עושה את זה? שמה אתה כותב? זה הטבע של הבן אדם, בכל מקום הוא דוחף את השם שלו, איפה שיכול להיות דחוף השם שלו, פה במודעה, פה בזה, ועשה תמסורת, כל אחד כותב את השם שלו. למה זה? חוץ מהאחריות, אני לא מדבר על אחריות, שהמהנדס, יש בעיה, אתה פונה אליו. האחראי בניין, אבל סתם, דלתות, מה אכפת לך מי נותן את הדלתות? ינק לשמר, מה אכפת לך? זה הדרך, פרסומת. אם אתה פעם תרצה לבנות בניין, אז אתה אומר, הנה ראיתי איזה, איזה ארכיטקטורה, משהו מיוחד, זה עשה דוד מועלם ושותפיו, אדריכלים בעם. תשמע, זה משהו מיוחד, בן פורת יוסף. נו, אז כל דבר כזה, אתה מכניס לך לראש, זה נכנס עוד בניין, עוד בניין, עוד בניין, אתה בפנים. רבותיי, משה רבינו בונה משכן. משכן להשראת השכינה. מי נמצא? משה רבינו אדריכל הראשי. שני ביצועיסטים יש, בצלאל ואוליאב. לא היה כתוב משהו בכניסה?
נבנה שנת 2449 לבריאת העולם, משה אחראי בנייה, שני מבצים בצלאל ואוליאב, ואיתם הצוות הרבתי. לא צריך לכתוב ככה משהו, איזה שלט? לא, לא מגיע משהו, צריך לכתוב. בני אדם אחרי שגומרים את הבניין כותבים גלילי מושקוביץ 1998. בשביל מה אתה כותב את זה? מה זה? אנדרטת ניצחון? בשביל מה אתה כותב את זה? מה זה משנה לי אם גלילי בנה את זה או בנה את זה גינדי? מה אכפת לי מי בנה את זה? למה זה משנה לך? אבל כל אחד רוצה שידעו, אתה בנית אדון גינדי, בנו איזה ערבי מכפר קסם, אתה בנית משהו? מה בנית? לקחת כסף, עשית כסף על חשבון הפועלים, מה עשית? מה התשובה? שירו, גלילי עשה, בן פורת יוסף, גינדי עשה, פרץ בונה הנגב, משה בונה הצפון, ברוך השם, כולם, אתה הכל בסדר גמור. אתה מסתכל, נחמד מאוד, ציפחה אינטרנשיונל, יופי, פצצה, הכל בסדר גמור. מה יש מזה? שידעו שהייתי פה, אני פה, ביצעתי, יש מצב, אני נמצא מסביב. משה רבינו בונה משכן, איתו, בצלאל, אוליאב, שום מילה. שמו של הקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט. הוא לא נמצא שם, משה רבינו, לא נמצא. אני לא עשיתי ולא הייתי ולא לא נכנס, לא קראו לי, שום דבר. הוא מחכה, בנה, יצא החוצה, זה לא שלי. זה של הקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד שכך מתנהג ושמו, הוא לא כותב בשום מקום, ויקרא אל משה, אתה יכול להיכנס. אומר הספר נתיב התורה, אתה יודע מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר פלא. חז"ל מגלים לנו שבשעה שמשה רבינו בכל תפקיד שהוא עשה, הוא לא הרבב את עצמו בפנים. אומר המדרש שם בפרשת ויקרא, כשסיים משה את מלאכת המשכן עמד מבחוץ כי לא קילה שליחותו, בים עמד לו מן הצד עד שאמר לקדוש ברוך הוא אתה הרם את מתך, שאם אין אתה בוקהו אין אחר בוקהו, בסיני עמד לו מן הצד אמר לו עלה אליי, אמר לו אם אין אתה עולה אין אחר עולה. משה רבינו לא נמצא, בו אל מועד עמד לו מן הצד, אמר לו הקדוש ברוך הוא עד מתי אתה משפיל את עצמך. פירוש שלה, משה רבינו לא מונח בפר שבכלל, הוא בנה, אומר אני בניתי אבל זה לא שלי, מה זה שאני בניתי, למה, לכן מה? זה של הקדוש ברוך הוא, אני לא נמצא כאן. אומר הקדוש ברוך הוא אחד שככה מבטל את עצמו, עשה, ואם כל זה הוא לא נמצא שם, אתה יכול להיכנס אליי. פירוש הדבר של להיכנס לקדוש ברוך הוא, הדרגה של להיכנס לפני הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מתי מגיעה? כשאתה לא נמצא. כשאתה לא נמצא, אתה לא בפרשה, אחד שלא נמצא בפרשה, הוא יכול להיכנס לפני הקדוש ברוך הוא. רבותיי, עם אלה הדברים, אני יכול לומר דבר נפלא, שבעזרת השם יחבר אותנו לעבודת השם שלנו בימים האלה. כדי להסביר את הדברים, אני רוצה לעמוד על סוגיית גמרא. והסוגיית גמרא הזאת באמת ראויה פעם להבנה קצת יותר עמוקה. הגמרא נמצאת במסכת ברכות, בדף למד עמוד ב', ממש סוף הפרק, לפני פרק כיצד מברכים. מספרת הגמרא כמה סיפורים על רבי חנינא בן דוסא. יש גם גמרא בתענית מביאה כמה סיפורים עליו. מספרת הגמרא שרבי חנינא בן דוסא הלך ללמוד תורה אצל רבן יוחנן בן זכאי. חלה בנו של רבן יוחנן בן זכאי, הבן שלו נהיה חולה רחמון לליסלן. צריך לדעת שחז"ל אומרים חלה, זה לא הפשט הוא קיבל איזה דלקת בגרון עם אנטיביוטיקה. שכתוב בגמרא חלה, פירוש הדבר זה הולך למות, זה הלשון של חז"ל, הולך למות. מה עושים? שלח רבי יוחנן בן זכאי לרב חנינא תלמידו ואמר לו, בקש רחמים על הבן שלי ויחיה. בבקשה תבקש רחמים. אומרת הגמרא, הניח ראשו בן ברכיו וביקש עליו רחמים. אתם יכולים לעשות את זה? אתם יודעים להניח את הראש בין הברכיים? אני לא מצליח להתכופף לאזור הזה. ניסיתם? הניח ראשו בן ברכיו והתפלל. נו, שאלה אותו אשתו, רבי חנינא ורבי יוחנן בן זכאי, מה התלמיד שלך יותר גדול מהרב? רבי יוחנן בן זכאי נשיא ישראל, הבן שלך חולה, אתה שולח לרב חנינא בן דוסא להתפלל? מה זה? אמר לה, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בן ברכיו כל היום כולו, לא היו משגיחים עליו. אמר לו אשתו, מה? רבי חנינא בן דוסא יותר גדול ממך? אמר לו לא, אלא אני דומה כשר לפני המלך, הוא דומה לעבד לפני המלך. מה זה?
אומר רש"י, כעבד, בן בית נכנס ויוצא שלא ברשות, כשר לפני המלך שלא רגיל לבוא. להבדיל, נלמד את זה מהנושאים שלנו. אחד רוצה להיכנס לראש הממשלה. שר, הוא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה? לא, יש רלש, קוראים לזה בעברית ראש לשכה, הוא מצלצל אליו, אומר לו, הלו, אני כבר לא יודע מי שם, מתחלפים כמו גרביונים, אני לא יודע מי זה. יש שם, כל פעם חוקרים שם מישהו, אני לא יודע מי זה היום. בקיצור, מתקשרים לאחד, אומרים לו, הלו, אני רוצה פגישה, הוא מסתכל, אומר לו, יום ראשון אחרי ישיבת הממשלה, אתה יכול להיכנס בשלוש. אומר לו, יום רביעי, אומר, אדוני, אין פגישות, אין? אין, נגמר, עד יום רביעי, אין, עד יום ראשון אין מקום. יופי. אבל זאת שמנקה שם, מביאה את התה, כל יום. היא נכנסת באמצע שיחה עם טראמפ, הוא נכנסת בפנים. נכנסת, מוציאה, מכניסה כוסות, מביאה תה, לוקחת לימון, ויסקי לפעמים, כל מה שמביאים שם, אני לא הייתי שם אף פעם, אבל מה שמביאים לפי הצורך, אז היא מכניסה בפנים. הוא יכול להיות באמצע שיחה על הפצצה בכור הגרעיני באודולולו. היא נכנסת, אני מתאר לעצמי שיש שם אחת חירשת, אחרת אני לא מבין איך מכניסים אותה. טוב, בכל אופן, נכנסת, יוצאת, למה? היא כאבת לפני המלך. נכנסת, יוצאת, היא בפנים. אמר, אני שר. שר זה מהות אחרת לגמרי, הוא כאבת. הכל נפלא ביותר. אז אתם יכולים לי רק להסביר דבר אחד, בשביל מה הוא צריך לשים את הראש בין הברכיים? הוא לא יכול לעמוד כאן ליד ארון הקודש להתפלל בפנים. למה צריך להתכופף עם הראש בין הברכיים? למה אני שואל את השאלה? כי הגמרא בשלוש שורות קודם מביאה עוד סיפור. מה אומרת הגמרא? שחלה הבן של רב גמליאל, הבן של רב גמליאל נהיה חולה, הוא שלח שני תלמידי חכמים למי? לרב חנינא בן דוסא, אמר בבקשה תתפללו. הלך אצל רב חנינא בן דוסא לבקש עליו רחמים. כיוון שראה אותה, מה הוא עשה? עלה לעליית הגג וביקש רחמים. למה צריך לעלות לעליית הגג אם אפשר להיכנס במפלס אחד? עד הרבה, תרד למקלט, מנעמק עם כוס יחו השם. לא, עלה למעלה, טוב, עלה למעלה. בירידתו אמר להם לכו, שחלצו חמה, נהיה בריא. אמרו לו, מה, וכי נביא אתה? מאיפה אתה יודע? אמר פתאום, לא נביא אני ולא בן נביא אני, אלא, כך מקובלני. אם שגורה תפילתי בפי יודע שהוא מקובל, ואם לאו יודע אני שהוא מטורף. הם הסתכלו על השעון, אמרו, או, שתיים ורבע, רשמו את השעה, יום שלישי, שתיים ורבע. הגיעו בחזרה לרב גמליאל, אומר, נו, מה הבן? קם לתחיית המתים. מתי זה היה? יום שלישי, שתיים ורבע. תראה פתק, רשם יום שלישי, שתיים ורבע. אז הוא ירד מהגג, התפלל. יופי. פירוש הדבר, אם אני יודע שהתפילה שגורה, אני יודע שהוא יחיה. רבותיי, עד כאן, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אם אתה יודע להתפלל עם תפילה מכוונת, נכון? אתה מפילה מכוונת, והשגרירה שגורה, אתה יודע שהוא בסדר, אם לא הוא מתעורף. אז למה צריך לשים את הראש בין הברכיים? תעלה למעלה, בלי ראש בין הברכיים. פירוש הדבר שיש סוד של תפילה, שנקראת הראש בין הברכיים. סוד של תפילה, יש תפילה כזאת. מה זה? הדבר הראשון, יש בנביא. בנביא זה מופיע. בנביא זה מופיע, אבל זה לא קשור לנושא שלנו. רק נדע שיש בנביא. איפה זה מופיע? בליהו והר הכרמל, מלכים א', פרק י"ח. בשעה שאליהו גומר את הניסיון בהר הכרמל, גמר את הניסיון בהר הכרמל, ואז אומר לו, בבקשה, לך לאחיו ותגיד לאחיו שהולך לרדת גשם. מה הוא עשה? עלה להר הכרמל, ומה הוא עשה? אומר את התורה, ואליהו עלה אל ראש הכרמל, ויגר ארצה, וישם פניו בין מרכב. אז יש דבר כזה. למה הוא עשה? אומרים חז"ל, ויהי כה רע בו, הוא אמר, ריבונו של עולם, אם אין להם זכויות, תסתכל על זכות הברית מילה ותגן עליהם. טוב, שם זה קשור לנושא של ברית מילה. טוב. מה זה סוג התפילה הזאת? רבותיי, אתם יודעים איפה מצאנו דבר כזה? הגמרא באבוי דזורא מביאה דבר כזה. הגמרא באבוי דזורא מביאה שהיה אדם אחד, רחמון לצדן, עבר על כל העבירות שבעולם, השם ירחם, הגיע לעבר פי פחת, אלוקים יצילנו עד איפה הוא יידרדר. היה מוכן לסכן את החיים שלו כדי לעבור עבירות, עבר נהרות והיה מוכן לשלם כסף. דברים נוראים מסופר עליו שם. יום אחד הוא בשעת עבירה, אמרה לו בעלת העבירה, אתה בחיים שלך לא תחזור בתשובה, אתה אבוד, נגמר הסיפור שלך. אמרה לו, כשם שהפיכה זו לא חוזרת, ככה בזר בן דודאיה אינו חוזר בתשובה. הלך וישב בין שני ערים וגבעות, אמר, בקשו על הרחמים. אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. אמרו, שמיים וארץ, בקשו על הרחמים. אמרו לו, נבקש על עצמנו. אמר, חמה ולבנה, בקשו על הרחמים. אמרו, חמה ולבנה, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. כוכבים ומזלות בקשו על הרחמים.
אמר להם, עד שנבקש עליך, נבקש על עצמנו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. ככה, זה תלוי רק בי. הניח ראשו בן ברכה וגאה בבחייה, עד שיצא נשמתו, יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדאיה, מוזמן לחייה, אוי לו מה בו. זה הגמרא במסכת אבות דזורא. רבותיי, מה זה הניח ראשו בן ברכיו? בשביל מה צריך להניח ראשו בן ברכיו? ביטול של עמוד שדרה. רבותיי, אומר רבן יהוידע, ישנה גמרא במסכת נידה, דף למד עמוד ב', דורש רבי שמילוי, למעבלה דומה במאי אמו, לפנקס מקופל, שמונח ידיו השני צדעיו, שני הציליו עד בית הרכובותיו, בית הכבב על בית הגבותיו, וראשו מונח לו בין ברכיו. חז"ל הקדושים לפני עידן האולטרסאונד ידעו שהראש של התינוק הוא מקופל ככה שהראש שלו מונח בין הברכיים. אומר הבן יהוידע, אתה יודע למה הוא שם את זה ככה? הוא רצה להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע איזה תשובה עשיתי? חזרתי בחזרה להיות כמו תינוק שנולד. כזה התשובה, חזרתי בחזרה. מה זה מקווה? מה אתה עושה במקווה? המקווה הוא לא מגיע לך מים עד פה. מה אתה עושה במקווה? אתה מתכופף למטה כדי שהראש שלך יגיע עד הברכיים. למה? זה התשובה של מקווה. אתה נכנס בחזרה לתוך הרחם של האמא שלך. הכל מלא מים ואתה יורד בתוכו. זה חלק מהתשובה, הדרך הזאת. אמר, אני חוזר בחזרה למצב של מה? של עובר במי אמו. עשיתי תשובה. יוצא שלהניח את הראש בין הברכיים, מה פירוש הדבר? חזרתי להיות תינוק. מה עושה תינוק? מה עושה תינוק ברחם של האמא שלו? אומרת הגמרא, פיו סתום וטבורו פתוח. אוכל מה שאמו אוכלת, שותה מה שאמו שותה. נכון? ואינו מוציא ראי, אין לו פסולת, הכל נשאר בפנים. למה? שמא יהרוג את אמו. כיוון שיוצא החוצה, נפתח הסתום ונסתם הפתוח. שאלמלא כן, אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת. רבותיי, אין לתינוק הזה אפשרות לעשות כלום. כלום! מה הוא? אוכל מה שאמא שלו אוכלת, שותה מה שאמא שותה. זה עובר במי אמו. רבותיי, אנחנו ניגשים לתפילת 18, אנחנו בטוחים שמה שיש לנו, יש לנו. ברוך השם, 1.80 מטר, 120 קילו, ברוך השם, הבדיקות בסדר, רואים בעיניים זה שלנו, ואוזניים זה שלנו, וידיים זה שלנו, באישה זה שלנו, וילדים שלנו, והבריאות שלנו, ופרנסה שלנו, והאוטו שלנו, הכל שלנו. אנחנו ניגשים ל-18, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תרשום מה אני צריך. תרשום. אני צריך עוד כמה תוספות, אני רוצה לצאת לחופשה, חסר לי שם 2,500 שקל, תרשום. אני צריך גם את זה, תרשום מה אני צריך. מה אתה בא? קדוש ברוך הוא ספק ראשי, ואתה בא לבקש ממנו מה אתה צריך, תשלים את הבקשות שלי. אחד שבא בצורה כזאת זה לא 18. אתה יודע מה זה 18? כאשר ציבו השם אסמוי שאני כלום. על כל דבר ודבר אני יודע שאתה נותן לאדם דעת, ואתה נותן בריאות, ואתה נותן פרנסה, ואתה נותן חיים, והכל אתה נותן. וריבונו של עולם, את הפה שלי אני לא יכול לפתוח בלעדיך. ולכן איך אני מתחיל את התפילה? השם שפתי תפתח, אתה תפתח את הפה. אתה תפתח, אני לא יכול לפתוח. הפה שלי שנפתח ומדבר זה ממך. והידיים שלי שזזות זה ממך. והעיניים שלי רואות זה ממך. הכל ממך יתברך. עכשיו שאני עומד 18 ואני יודע שכלום לא שלי, כלום. לא הבריאות ולא הפרנסה ולא החיים, כלום לא שלי. ככה אתה ניגש להתפלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה אתה ניגש להתפלל, ויקרא השם אל משה. בוא, בוא, אתה יכול להיכנס. אתה יודע למה אתה יכול להיכנס? כי אתה כלום. אם אתה בא אליי ואתה אומר, אני כמו שאני, אבל יש לי רשימת הטבות, תשאר בחוץ. אליי תבוא כשאתה יודע שאתה כלום, אין לך שום כוחות לכלום. אם אתה כלום, אתה יכול לבוא לבקש. זה תפילת העמידה. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה להביא לכם עוד דבר מאוד מאוד מעניין בסייעתא דשמיא. אנחנו נמצאים ראש חודש אדר בסייעתא דשמיא. מצאנו חיה אחת שנוהגת אותו דבר. איפה זה מופיע? בעזרת השם מזמור כ"ב בתהילים, המזמור שאמרה אותו אסתר המלכה לפני שנכנסה לפני אחשוורוש. למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד.
שואלים חז"ל, למה נקראה אסתר בשם הילד? למה הילד? הרבה תשובות בדבר. אומר רש"י בתהילים מזמור מ"ב, כי אייל תהרוג על אפיקי מים, כן, נפשי תהרוג אליך אלוקים. אומר רש"י, אמרו חז"ל, האיילה הזאת חסידה שבחיות. האיילה הזאת חסידה שבחיות. שהחיות צמאות למים, הן מתכנסות אליה, שתתלה עיניה למרום. ומה היא עושה? חופרת גומה, ומכנסת קרניה לתוכה, וגואה. והקדוש ברוך הוא מרחם עליה, והתהום מעלה למים. שמעתם? איילה היא החסידה שבחיות, היא יודעת להתפלל, במפורט יוסף. הלוואי ואנחנו נדע ככה להתפלל, כמו שאיילה מתפללת. מתפללת, מבקשים כולם מים, למי הולכים לאיילה? עושה חור, חופרת גומה, מכניסה בתוכו את הראש, את הקרניים, ומבקשת מהקדוש ברוך הוא. יופי. עד כאן רש"י הקדוש. בזוהר בפרשת פנחס, אני קורא לכם את התרגום של מתוק האור. כשהעולם צריך למטר, יש עצירת גשמים, מתאספות כל החיות אצל האיילה, והיא עולה לראש ההר גבוה ומתעטפת ומכנסת ראשה בין ברכיה. שמעתם? איך האיילה מתפללת? היא מכניסה את הראש שלה בין הברכיים. אתם תראו הרבה תמונות של איילות, תראו אותם עם ראש למטה, והיא מתפללת על הגשמים, והקדוש ברוך הוא שומע קולה, הוא מתמלא רחמים וחס על העולם, ויורדים גשמי ברכה, ואחר כך היא יורדת מראש ההר, והיא רצה ומטמינה את עצמה. אז אני פעם, עלה לי מחשבה, אבל לא שאני מוצא משהו. איפה היא מתפללת? איפה היא מתפללת? היא לא מתפללת בפלס, איפה היא עולה? עולה לראש ההר. אתם זוכרים את הסיפור של רבן גמליאל, ששלח לו, לאיפה הלך רב חנינא בן דוסא? עלה לראש הבעלייה. אחרי זה הוא ירד ועל מישהו אחר התפלל כשראשו בין ברכיה, ואחר כך היא יורדת מראש ההר והיא רצה, היא מטמינה את עצמה, היא מחביאה את עצמה, וכל שאר החיות רצות אחריה להגיד לה תודה רבה, בזכותה ירד גשם, התפללה, ואינה מוצאת אותה. זהו שנאמר, כי אייל תהרוג על אפיקי מים. מה זה? פירוש, כי אייל הצועק על מוצאי מים. רבותיי, אתם מזכיר לכם משהו בפרשה? היא עושה את הכל, ומה? בורחת. אף אחד לא יודע שהיא פה. רבותיי, מה זה? פונה לקדוש ברוך הוא, הוא עולה למעלה. איך היא עושה? מכניסה את הראש שלה בין הברכיים, אף אחד לא רואה אותה. זה צורת התפילה של עובר. איפה זה נמצא? אצל אסתר המלכה. למנצח על איילת השחר, אומרת הגמרא, מסכת מגילה. ודאי כולם לומדים עכשיו, וכבר אחרי חצי הגמרא כבר, זה אחרי ט"ו. אומרת הגמרא, האיילה מכניסה את הראש שלה בין הברכיים, אמרנו. רבותיי, בואו נראה מה קורה לנו אצל אסתר המלכה. אסתר המלכה אחרי צום של 3 ימים הולכת לחשוורוש. פעם צמתם 3 ימים רצוף? קרה לכם פעם, בקושי אחד, יום כיפור, יש לך ברוך השם 25 שעות, אתה הולך הביתה עם הליכון. 25 שעות צמו, ברוך השם. 72 שעות צמו עם ישראל, ביקשה אסתר היתר, היתר היא ביקשה, לצום רק 70 שעות, לא 72. גם אני ונערותיי, הצום כן. כמה זה כן בגימטריה? 70. רבי מרדכי, אני 75, 72 שעות לא יכולה. היא הייתה בת כמה? אישה בת 70. ללכת עכשיו לצום 72 שעות, אתה גומר את זה, צריך ללכת גם עם זונדה, גם עם אינפוזיה. איך היא תמצא חן בעיני אחשוורוש עם זונדה ואינפוזיה? זה לא כל כך סימפטי, אבל הקדוש ברוך הוא יכול למצוא חן גם ככה, אבל ככה היא הלכה. היא אמרה למרדכי, אני ונערותיי אצום כן, 70 שעות אני צמה, אחרי זה אני אוכל משהו, אחרי זה אני אכנס לפני אחשוורוש. נו, היא נכנסת אחרי 72 שעות שלא אכלה, תואמת משהו, כנראה שתתה מים וקפה, עוגת גבינה, כמו מוצאי כיפור, כמו שנוהגים בסייעתא דשמיא. נו, אכלה, והיא מוכנה ללכת לפני אחשוורוש, כמובן שאין סחרחורת, ברוך השם, הכל בסדר. איך שהיא עוברת ליד בית הצלמים, אומרת הגמרא במסכת מגילה, התעלמה מן השכינה. אין שכינה! צעקה אסתר, קיילי, קיילי, למה עזבתוני? ריבונו של עולם, למה עזבת אותי? מה קרה? היא אמרה, אני יודעת למה.
שמא אתה דן אותי על שוגג כמזיד ועל אונס כרצון? אולי בגלל שאתה דן אותי על מה? שאתה דן אותי על שוגג כמזיד ועל אונס כרצון. או שמא שקראתי לו כלב, בגלל זה אתה דן אותי, שנאמר, אטילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. אם קראתי לו כלב, אני מבקש את סליחה, מעכשיו אני אקרא לו בשם אריה, שנאמר, הושיעני מפי אריה, מקרני רמי מי ניתני. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, מה יותר מבזה, כלב או אריה? כלב, זה בושה לכלב שאתה קורא את אחשוורוש על שמו. אתה אחשוורוש? הכלב לפחות הוא בן תרבות, לא? אחשוורוש, אתה קורא לו כלב? אומר, סליחה, אם קראתי לו כלב, בקש סליחה. מעכשיו אני אקרא לו אריה. מה ההיגיון שלנו אומר? בדיוק הפוך. אם קראתי לו אריה, אני עכשיו אקרא לו כלב. אריה זה נחשב לפירמה, לא? פירמה, מה מתחיל הטור? איך מתחילה? התגבר כארי, לא? התגבר כארי, רבי יהודה בן תמה אומר, קל כנשר, רס כצבי גיבור כארי, אריה זה פירמה, צריך אריה ליד ביבי. אריה זה חזק, זה לא סתם ככה, פירוש דבר, אריה זה דבר רציני. אם קראתי לו, אם קראתי לו כלב, אני מבקש סליחה, עכשיו אני אקרא לו אריה. ברוך השם, רבו בדיוק להפך. אם קראת לו אריה, תקרא לו כלב, זה השם המתאים לו, ביזיונות, כלב זה ביזיונות. מה המונח כאן? מה התשובה? אומר הרב יוסף רוזובסקי, זכר צדיק לברכה, והדברים מבוססים על דברי מהרש"ו. רבותיי, אתם כאן בבני ברק צדיקים, ברוך השם, לא רואים כלבים מהלכים על ארבע. אין לכם פה איזה. ברוך השם, בני ברק עובר כלב, כולם עוצרים את התנועה, מסתכלים, משנה הבריאות, כן משנה, לא יודעים בדיוק מה. ברוך השם, מחוץ לעיר אתם רק רמת גן, תל אביב, בן פורת יוסף, בני כמה שבועות הלכתי לבקר מישהו באיזה עיירה פה מסביב, מקום של עשירים, הוא מכניס אותי לסלון ואני מדבר איתו, פתאום אני מרגיש משהו ברגל שלי, חשבתי אולי משהו, יש איזה קוצים או משהו, יצא לי משם מלמטה, אחד כשאני יושב יותר גבוה ממני, איך אני נבלתי, כמעט פרחה נשמתי, מהר אמרתי לו, מחו לך, מחו לך, מחו לך, מרוב פחד. כלב כזה, כמעט יצא נשמתי, הבנתי למה הקדוש ברוך הוא אמר לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, דבר כזה אם היה ביציאת מצרים, כולם היו חוזרים בחזרה למצרים, פחד אלוקים. טוב, מה אתה עושה? אתה הולך כאן ברחוב הרואה ברמת גן, אתה עושה ג'וגי, אוכל חסה ועושה ג'ונגי, ומולך 12 וחצי בלילה, בא לך אמסטף ממול, עושה ככה, אתה שומע אותו, רבע שעה לפני שהוא עובר את הכביש, אתה שומע אותו, ואתה לבד בלילה, אתה שומע באוזניות דברי תורה, ואתה אומר, אחד בא מולך, מה אתה עושה? מה אתה עושה באמסטאפ, מה אתה עושה? אתה בא מולך, זאת אומרת, תעבור את הכביש, יכול לעבור אחריך, מה אתה עושה? לטפס את העץ אתה לא יכול, כי אתה הולך עם נעלי קרוקס, זה בקושי הולך במדרכה, אתה לא יכול לעלות על העץ, נו, מה אתה עושה? אתה אומר, איפה יש אבן? אבן, תמיד האבן, מה שאתה לוקח אבן, ושם את הטלפון, לוחץ על ידידים, מה שבטוח, עם משהו, משהו, אתה מתקשר, נכון, בשעת, מגיע הכלב, אתה עושה סנמך, אתה אומר את הפסוק, חוב לישראל לא יחס כלב שונות, אתה אומר ארבע פעמים, אם אתה, זה רק כתוב שזה עוזר, אם הכלב שומע, כך כתוב. טוב, בכל אופן, אתה הולך לידו, אז מה, אתה יכול להתגבר עליו, כלב, אתה יכול להתגבר עליו, עוד הולך. בסייעתא דשמיא, גם אם יקפוץ עליך, מה יכול להיות? מקסימום יאכל חתיכה מהפולקה, מקסימום מהרגל חתיכה, אבל לא דברים גדולים, זה לא סכנת מוות. מה אתה עושה, אם אתה הולך ברחוב הרואה, ומגיע אריה שברח מהספארי בשמונה בערב כי הוא לא קיבל ארוחת ערב. קפץ מעל הגדר והולך עכשיו ברחוב הרואה, ברח שם משחק שדה, נכנס ברואה, הוא בא מולך אחת בלילה. מה אתה עושה? אתה עושה משהו, אתה אומר משהו, מתקשר למישהו, זורק אבן? מה אתה אומר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והנשמה שלך יוצאת בטהרה, ברוך השם. יופי, אחרי זה קוברים אותך עם האריה ביחד. נו, רבותיי. אמרה אסתר המלכה, ריבונו של עולם, אם קראתי לו כלב, מבקש הסליחה. למה מבקש הסליחה? כי אם אני קוראת לו כלב, אני חושבת שמה? שאני יכולה להסתדר איתו. אם אני יכולה להסתדר איתו מהקדוש ברוך הוא, תלכי, תסתדרי לבד, את לא צריכה אותי. אבל אם בן אדם אומר, אני אוכל מה שאימא שלי אוכלת, ואני שותה מה שאימא שלי שותה, אין לי כלום. רק אתה, הקדוש ברוך הוא, אתה אבא שלי, אתה אימא שלי. מבלעדיך אין לי שום דבר. שאחד זה סדר התפילה שלו, התבטלות של מוישה רבינו. אני כלום, אין לי כלום, הכל הקדוש ברוך הוא. אם אדם ככה בא לתפילה וזה התפילה שלו, ויקרא אל מוישה, אתה יכול להיכנס אליי. מתי התפילה שלך מתקבלת?
כאשר אתה שום דבר, אתה כמי שאין עוד דמי, אתה לא נמצא בכלל. אחד שלא נמצא בכלל, מבטל או מבוטל, הוא גוחה לקריאה הזאת, ויקרא השם אל מוישה. לא הקדוש ברוך הוא קורא, אתה יכול להיכנס. רבותיי, אנחנו נכנסים, נכנסנו היום לחודש הודו שני, בסייעתא דשמיא, החודש שכידוע לכולם, הוא חודש המיוחד של תפילה, בשנה מעוברת החודש הזה, הוא חודש של תשובה. למה? כתוב בספרים הקדושים. כתוב בחז"ל, על הפסוק, לולא התמאמנו כי אתה שבנו לפעמיים. כאשר יש לנו שנה מעוברת, יש לנו אפשרות תשובה פעמיים. מתי? אחד באלול והשני באדר שני. אז לולא אותיות אלול. לולא התמאמנו, מי שהתמאמה שם בתשובה, כי אתה שבנו עכשיו, זה פעמיים, זה בגימטריה 12. בחודש פעמיים, כשיש לנו 12 פעמיים, אפשר לחזור בתשובה. אין חודש יותר גדול מחודש אדר, שתפילותינו מתקבלות. התפילות של עם ישראל מתקבלות בחודש הזה יותר מכל חודשי השנה. מה המיוחד? אני לא מדבר על פרשת ויקל פקודה שפתחנו, אבל החודש הזה חודש הודו. להודיע שכל כויבכו לא יבוישו, ולכל מולו נצח כל החוי סימבוך. זה היסוד של פורים. אדם שפונה לקדוש ברוך הוא מתוך התבטלות, היא לא אומרת, אני כלב, אני אסתדר לבד. לא, כאריה. מקרני רמי מניתני, ריבונו של עולם, אין ממך, חוץ ממך, אף אחד לא יכול לעזור לי. שבן אדם בא כך להתפלל, שבן אדם התפילה שלו בהתבטלות מוחלטת, 18 פעמים כאשר ציווה השם את מוישה, אני לא נמצא כאן, הכל שלך הקדוש ברוך הוא, כי הוא בר במי אמו, אוכל מה שאמו אוכלת, שותה מה שאמו שותה, אם זה סדר התפילה שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, ויקרא אל מוישה, תקרא לו לדוד, תקרא למשה, תקרא ליחזקאל, אם ככה הוא מתפלל, הוא יודע ששום דבר לא ממנו, הכל מהקדוש ברוך הוא, תפילה כזאת הקדוש ברוך הוא מקבל אותה. יעזור הקדוש ברוך הוא שהחודש הזה, החודש השני שנכנסנו אליו היום, יהפוך הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לששון ולשמחה, ושיהיה מי שנכנס אדר מבין בשמחה, וכל התפילות שלנו יתקבלו לפני אדון קול, ונזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.